האם שוק המניות והביטקוין כבר הכריזו על המועמד או המועמדת הזוכים? אין חברי וחברותיו מפיגונצ'י טרדרס כאן עם הסיכום היומי של שוק ההון לייק, like, סאבסקרייב ובואו נצאו על הגרפים אז קודם כל אם אתם חדשים פה נעים מאוד תמיר מפיגונצ'י טרדרס אני סוחר מקצועי למחייתי שמונה שנים, נובמבר 2016, התחלתי את המסע המופלא הזה. לקח לי כשנתיים עד שמצאתי את סט החוקים, סט הכלים, שמתאים ועובד לי, ובסבירות מאוד מאוד גבוהה, ובהסתברות מאוד מאוד גבוהה, ובאחוזי הצלחה לא רעים בכלל, עובד גם להרבה מאוד תלמידים שעברו תחתיי. זה ערוץ היוטיוב שלנו מונה כבר, 5330 סאבסקייברס, מעל 1,500 סרטונים. כל יום סרטון סיכום יומי בשוק ההון, כל יום שני לייבים וכמובן יש לנו פה את הפלייליסטים, פלייליסטים בחינם, אם זה הפסיכולוגיה של המסחר, בין אם זה מניה ביום, בין אם זה האקדמיה של פיבונאצ'י טריידרס וכמובן כמו שרשום יש לנו קוד הנחה, 13 אחוזי הנחה על מגוון מסלולים, עד מתי ההנחה הזאת עד צלצול הפתיחה של יום רביעי, זאת אומרת היום, צלצול הפתיחה של היום, אלו מסלולים כלולים בהנחה הזאת של 13%. קודם כל יש לנו תוכנית הגולד, שבה אתם מצטרפים לכל ערוצי הדיסקורד, כולל ה-FTI, ערוצי הדיסקורד כוללים ערוצים לדייטרד, לסווינג טרד, לאופציות, חוזים עתידיים, קריפטו ועוד ועוד, וכמובן זה אה, כולל ה-13% אה, הנחה, גם הקורס המזורז, שעתיים. שבהם לקחתי וכמה שיותר הכנסתי שמונה שנות ניסיון כל סודות המסחר שלי של פיבונאצ'י איך אנחנו מרוויחים כסף במסחר, איך מנהלים סיכונים איך נכנסים יוצאים מפוזיציות פיבונאצ'י קריאת מחיר קריאת נרות ועוד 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 וכמובן תוכנית המומחים אונליין אותה תוכנית בדיוק כמו תוכנית המנטורשיפ מוקלט מראש מחולק לקטעי וידאו קצרים יותר, נוחים יותר, וכמובן שתוכנית המומחים אונליין מגיעה עם תמיכה, ליווי וגישה לכל ערוצי הדיסקורד, לכל החיים. אז כל מה שאתם צריכים לעשות זה לבחור את התוכנית שמתאימה לכם. אם אתם רוצים אתם יכולים לבחור את שני, שתי התוכניות הללו, שייתנו לכם פחות או יותר את מה שהתוכנית הזאת נותנת. וכמובן שאתם יכולים לבחור את התוכנית הזאת שתיתן לכם בתשלום חד פעמי עם הנחה של 13%. כל מה שרשום פה, ועוד. הספיי סיים בעליות של 1.2% למעלה, ואם אנחנו צוללים רגע ומסתכלים על החוזים עתידיים, נכון לכרגע החוזים עתידיים ברמה של שעה, אפשר להסתכל על זה בשעה, ב-65, זה לא כזה קריטי, שימו לב, אנחנו, אוטוטו, אנחנו ממש כמעט נוגעים ב-all time high בחוזים העתידיים. ואם הייתם אתמול בלייבים, במיוחד בלייב המחצית, דיברנו על הדאבל בוטום שיש לנו פה בגרף ארבע שעות באחוזים העתידיים, והנה הדאבל בוטום הזה יצא לפועל והגיע לאן שהוא היה צריך להגיע, וזה כוחו של הלייבים שאני מעביר, אז תעבירו את הפעמון לעקוב תצטרפו אלינו. נכון לכרגע קיבלנו גם ביי סיגנל בדיילי בספיי חזרנו להיות בוליש בכל מסגרות הזמן האם אנחנו נראה ברביעי או חמישי סגירת הגפ ב-579 ה-RSP סגר בעליות של 1.17 קיבלנו ביי סיגנל מה-FTI אני רוצה לראות עוד יום פריצה והתבססות מעל 179 זה אומר גם שאנחנו פורצים את התעלה היורדת הזאת ומתחילים את המסע חזרה לכיוון הגבול העליון של הברודינג פורמשן eh, הזאת, הקו הצהוב. QQQ שסיים בעליות של 1.3 עדיין לא קיבל את ה-by signal מה-FTI. פריצה מעל 493, ה-50% retracement בוודאי ייתן לנו את ה-by signal מה-FTI, ואז אנחנו בדרכנו נסגור את הגאפ הזה. ב-495-80, דאו ג'ונס שסיים בעליות של אחוז, שימו לב, הגבול התחתון של האזור הצהוב, כל האזור של 422, אזור מאוד מאוד קריטי כהתנגדות, שימו לב, זו הייתה התנגדות מאוד מאוד חזקה במהלך דצמבר עד אמצע אוקטובר, עכשיו שוב פעם, אזור התנגדות מאוד חזק האם נצליח לפרוץ ולהיכנס חזרה לאזור הצהוב כאשר 425 ו-426-80 אלה ההתנגדויות הבאות שבירה מתחת ל-416 אזור תמיכה מאוד חשוב ואנחנו נמשיך לזלוג למטה לאזור 406 IWM סיים בעליות חדות של 1.9 אחוז קיבלנו את ה-by signal כי פרצנו גם את האזור הצהוב וה iwm סיים בגבוה היומי בתוך התנגדות פיבונאצ'י ברגע שאנחנו שמים את ה-FTI, חברים וחברות, על הגרף אפשר לשים אחד, אפשר לשים שתיים, ואז לא צריך לגעת יותר ב-FTI, פעם אחת שמים את ה-FTI על הגרף, וזהו, ה-FTI מכוון את עצמו מחדש, בין אם זה בתמיכות ובהתנגדויות, בין אם זה ב ובסל סיגנל, בין אם זה... בתווית האדומה ובתווית הירוקה, התוויות האלה הם הסטופלוס לשורט, סטופלוס ללונג וכמובן הטבלה הזאת שנותנת לנו נקודת מבט על מגוון של מסגרות זמן, לא צריך לזפזפ ולעבור טאבים ולראות מה קורה במסגר, במסגרות זמן אחרות, ה-FTI נותן לנו את זה באופן אוטומטי, שימו לב לאוהל שמתחיל לקבל פולבק, eh, הגענו עד הגבול העליון של האזור הצהוב, אזור 72-60 ועכשיו אנחנו מקבלים פולבק, פריצה מעל 72-60 ובסבירות מאוד מאוד גבוהה, אנחנו בדרך לפגוש שוב פעם את קו המגמה הירוק הזה, הביטקוין נכון להקלטת סרטון זה 7.25% למעלה, ביי סיגנל אתמול דיברנו על הבאונס, על הקפיצה הזאת שקיבלנו מהגבול התחתון של התעלה העולה הזאת 7.25% למעלה האם נצליח לפרוץ את התעלה העולה הזאת שימו לב שיא חדש של כל הזמנים בביטקוין 74.480 אם אנחנו נצליח, אם הביטקוין ימשיך את המומנטום השורי הזה פריצה מעל תעלה עולה ואין דבר יותר בולישי מלפרוץ תעלה עולה 80,790,266 שימו לב לאיתריום שמזדנב לו הרבה מאחורי הביטקוין אמנם אנחנו כרגע 7% באיתריום אבל האיתריום מאז אוגוסט שלושה חודשים תקוע באותו טווח מחירים כאשר 23.50 תמיכה 27.70 התנגדות MAGS, תעודת הסל של המגניפיסנט 7, סגרה בעליות של 1.72 אני עדיין מחכה לפריצה מעל 48.70 ואז אפשר להיכנס ללונג מחודש לתעודת הסל הזאת SOX תעודת הסל של הסמי קונדקטורס מחזיקה יפה על קו מגמה עולה של שפלים עולים אמנם סגרנו בעליות של 1.17 אבל שימו לב אנחנו בנר פנימי שלושה ימים ברציפות שלושה נרות שלושתם נרות פנימיים בתוך הנר הזה הנר האדום הזה הנר הדובי הזה של יום חמישי שעבר בוא נראה מעל 222.5 אנחנו בדרך ל-226 ואז לכיוון סגירת הגאפ ב-227 לדעתי עדיין מוקדם מדי להיכנס ללונג ל-SOXX או לאחות שלה ל-SMH, ה-SMH נראית קצת יותר טוב, קצת יותר קרובה לסגירת הגפ, תקועה מתחת לגבול התחתון של האזור הצהוב, עדיין מוקדם מדי להיכנס ללונג על ה-SMH, לדעתי כמובן, כל מה שאתם שומעים פה זה על דעתי האישית בלבד, דעה מקצועית שמבוססת על שמונה שנות ניסיון, אבל בסוף זו דעתי האישית, תמיד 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 תעשו בדק בית לפי החוקים, לפי סט החוקים שמתאים לכם, נמשיך הלאה עם אפל שסגרה ב-0.65% למעלה, שלושה ימי מסחר רצופים, אפל תקועה בין 219.70 לבין 223.5, המשך עליות ואנחנו בדרך ל-26.5, שבירה מתחת ל-219.70, ואנחנו בדרך ל-215 ו 208 לפגוש שוב פעם את קו המגמה הירוק הזה. של שפלים יורדים תמיד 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 צריך להתכונן לשני הכיוונים למה כי אנחנו אף פעם לא יודעים מה יקרה בנר הבא מה יקרה ביום הבא מה יקרה בשבוע הבא ואיך השוק יגיב לכל מיני מאורעות כאלה ואחרים שקורים בין אם זה גיאופוליטי בין אם זה כלכלי או כל מאורע אחר אנחנו חייבים להתכונן לשני הצדדים תמיד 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 שימו לב לאמזון שמגיעה שוב פעם להתנגדות 200 התנגדות בזוס הפעם היא מגיעה חזקה מתמיד עם 1.9 למעלה 195.80 תמיכה המשך עליות ואנחנו בדרך ל-212 כהתנגדות חזקה הבאה ואם ניקח פה גם קווי מגמה כי בסופו של דבר מחיר עוקב אחרי קווי מגמה והתנגדויות פיבונאצ'י. שימו לב, אנחנו בדרך, המשך מעל 200, אנחנו בדרך לבדיקת הגבול העליון של התעלה הזאת, עם שיא חדש של כל הזמנים באמזון, האם זה יקרה ב-212? כל מה שצריך לעשות זה לעקוב אחרי מחיר ולנהל סיכונים. מייקרוסופט בעליות של 0.73 שימו לב מייקרוסופט עדיין תקועה שלושה ימים שכולם פה הם נרות פנימיים של יום חמישי האדום של שישה אחוז של מייקרוסופט כלפי מטה אחרי הדוחות שלושה ימים עכשיו גם שישי שני שלישי אנחנו בתוך הנר הזה רק פריצה סגירה מעל ואולי אפילו לחכות לסגירה מעל 418, אולי אז אפשר להתחיל לקחת לונג על מייקרוסופט, עד אז אני לא רק ניסה נוחה למייקרוסופט, אנחנו פה נמצאים בתוך ברודנינג פורמיישן, פריצה מעל 418 ובהחלט אפשר להניח בסבירות גבוהה שאנחנו בדרך לגבול העליון של הברודנינג פורמיישן, מטה שסגרה יום נפלא של 2.1% אבל נר אחד אנחנו לא סוחרים כל נר בפני עצמו, אנחנו סוחרים סדרה של נרות. משמע אנחנו סוחרים מגמה. ונכון לכרגע, בשביל זה יש לנו גם את ה-FTI, אנחנו נמצאים בבריש בארבע שעות, בריש בש... ביומי, ולכ... ואנחנו גם נמצאים עדיין מתחת לגבול התחתון של האזור הצהוב, ולכן אין פה כניסה נוחה למטה, או שנחכה לסגירה והתבססות מעל 574-575, או שפרטושנות תחכה ל סיגנל מה-FTI. נטפליקס עם יום של 1.11 נטפליקס ממשיכה להיראות אולי הכי חזקה מבין כל הגדולות. שימו לב שכל השוק זז באופן תנודתי חד למעלה חד למטה נטפליקס שומרת על פאסון ושומרת על עצמה על 750 כבר כשבועיים שבועיים וחצי זזה הצידה, שומרת על 750. עכשיו אם השוק יתחזק והשברים ייכנסו חזרה לשוק, כמובן שנטפליקס תגבל, תקבל גם היא אה, רוח גבית, ואז אפשר להניח בסבירות מאוד מאוד גבוהה שאנחנו נראה את נטפליקס בדרכה ל-800 כהתנגדות הבאה. טסלה עם שלושה וחצי אחוזים למעלה, מקפצת לה. על קו מגמה אדום הזה, הקו מגמה האדום הזה מסמן לנו שפלים עולים, אפשר להיות קצת יותר מדויקים בקווי מגמה, אבל אנחנו מדברים על אזור שפלים עולים החל מאפריל, האם הוא יחזיק גם הפעם? כל עוד טסלה מעל קו המגמה האדום הזה, ונכון לכרגע גם מעל 235, היא בסדר גמור להמשך החזקת לונג, כניסה מחודשת ללונג, לדעתי אני, ההתרעה שלי היא מעל 270, אני אוריד אותה למעל 260. אז נכון לכרגע, לדעתי, רק מעל 260 אני אחפש כניסה מחודשת ללונג לטסלה, וכמובן שיש לנו תעלה עולה, שפריצה מעל 260 תביא אותנו גם ל-290, ואולי אפילו ל-310. NVIDIA, עם יום של 2.8% למעלה, יש עוד זמן. לדוחות של NVIDIA, שימו לב, מקפצת על הגבול התחתון של התעלה העולה הזאת, ועדיין אנחנו בבריש ביומי. למה? כי ה-FTI מזהה פה התנגדות מאוד מאוד חזקה במאה ה-40. מה זה אומר? זה אומר שאם אנחנו בלונג על NVIDIA, <coughs> וכל עוד היא מעל הגבול התחתון של התעלה העולה, ולדעתי כל עוד היא מעל 134-70, הם בסדר גמור להמשך החזקת לונג, אבל לפי ה-FTI, אם אנחנו עדיין לא ב-Long על Nvidia, צריך לחכות לדעתי ולדעת ה-FTI לפריצה מעל 141. AMD שסיימה עם 0.68, לא עושה יותר מדי, אנחנו נמצאים בתוך תעלה יורדת ב-AMD, שימו לב, בריש בכל מסגרות הזמן, אז אין פה מה לחפש כניסה נוחה. נכון לכרגע, AMD עד שלא יוכח אחרת, נמצאת בתעלה יורדת גוגל שסיימת היום ב-0.3% ירוקה אבל עם נר פנימי אנחנו עם שלושה דודג'ים רצופים טווח מחירי מאוד מאוד צפוף בגוגל 168 תמיכה 171 התנגדות בריש ביומי אין פה כניסה נוחה לגוגל ללונג לדעתי אין פה כניסה נוחה לגוגל בכלל בשום דבר לא ללונג ולא לשורט יש פה תעלה עולה, יש מצב שאולי אפילו ניגע בקו מגמה הזה ואז נתחיל לקפץ למעלה. שימו לב לפלנתיר חברים וחברות, 23 למעלה. ואם אתם עדיין לא חברים בדיסקות של פיבונאצי טריידרס, פספסתם, כניסה ל-DayTrade, גם לפלנטיר, שימו לב, נכנסנו, גם למייקרוסופט, נכנסנו. גם לקוין נכנסנו גם ל-NVIDIA ללונג לקחנו אתמול שימו לב שלקחנו גם בתחילת היום לקחנו גם שורט על הספיי בתחילת היום אני מתכוון כשעה לפני פתיחת המסחר NVIDIA פלנטיר איפה לקחנו פה לקחנו גם פלנטיר לונג ואנחנו מעדכנים גם איפה עושים את הסטופלוס, מייקרוסופט לונג ושימו לב חברים עוזרים אחד לשני גם בדייטרייד גם בסווינג טרייד אני מעדכן גם את ההחזקות שלי יש פה חוזים עתידיים, צ'אט כללי, בקשות מיוחדות וכמובן את ערוץ האיתותים מבית ה-FTI אז כל מה שאתם צריכים לעשות זה לנצל את השלושה עשר אחוזי ההנחה שיש עד צלצול הפתיחה של יום רביעי של היום שלושה עשר אחוזי הנחה חברי וחברות גם על חבילת הזהב גם על הקורס המזורז וגם על תוכנית המאסטר... אה, לא מאסטרמן סליחה תוכנית האונליין תוכנית המומחים אונליין תבחרו את התוכנית שמתאימה לכם לא הולכת לשום מקום בואו נמשיך עם המניות שתפסו את העין שלי ביום המסחר האחרון ושווה לשים לב אליהם בשאר השבוע cdns שפרצה פה התנגדות מאוד חזקה באזור 290 עכשיו בואו נראה המשך עליות מעל 294 ואנחנו בדרך לסגירת הגט ב-311 vseo מי שעוקב אחריי כמובן גם חברי הדיסקורד מכירים שאנחנו כבר בלונג על vseo משבוע שעבר מהפריצה הזאת לקחנו לונג על vseo בפריצה של מעל 29.69 עכשיו קו המגמה העולה הזה מהתנגדות עכשיו הופך לתמיכה המשך עליות מעל 33 אנחנו בדרך ל-35-80 יש גם לשים לב ל-GNRC שסגרה אתמול בעליות של 6.5% המשך עליות ואנחנו בדרך לפגוש את 197 יש לנו כמובן גם את קוין שנתנה אתמול יום של 4.13% אחוז נכנסה חזרה לתוך האזור הצהוב, פריצה מעל 200.5 ואנחנו בדרך למעלה ל-224 ול-240. שימו לב גם ל-SNDL שנתנה אתמול יום של כמעט 11% למעלה, פרצה פה את ה-230, אזור התנגדות חזק מאוד, המשך עליות, ואנחנו בדרך ל-254 ו-271. יש לנו כמובן את מניית AI שסגרה אתמול ב-7% למעלה, קיבלנו את ה-by signal. מה-FTI, בוליש בכל מסגרות הזמן, המשך עליות, אנחנו בדרך ל-27 ול-28, ושימו לב לרוקו, שאחרי הדוחות צללה 17%, ועכשיו לאט לאט, האם היא תצליח לסגור את הגאפ הזה, המשך עליות מעל 70-30, אנחנו בדרך ל-72.85, מעל 72 85 מעל 72 85 זו היתה להיות התנגדות מאוד חזקה, כי זו הייתה תמיכה מאוד חזקה, פריצה מעל, ואז אנחנו בדרך לסגור את הגאפ ב-75. אה, גאפ ב-76. תודה רבה שצפיתם בסרטון. אם נהניתם לייק, like, סבסקרייב, לא לשכוח להעביר את הפעמונה, הכל, אנחנו נהנים לשני לייבים כל יום. שלוש עשרים ותשע ושש חמישים ותשע שעון ישראל. עד הלייב הבא, עד הסרטון הבא, שיהיה לכולנו המשך יום שקט.